שלום לכולם, קוראים לי עדן קרסיה שקורא, אני בת 24 מאשדוד. אני סטודנטית לקרימינולוגיה, מאוד אוהבת לשחק טניס, לצאת עם חברות, לשמוע מוזיקה ולקרוא ספרים. אני מאוד גאה לקחת חלק בתחרות זו, כי היא לא דומה לשום דבר אחר. היא לא מתמקדת רק ביופי, אלא בדברים אחרים כמו העצמה נשית, בריאות ושוויון זכויות. אני בחרתי את הערך שוויון זכויות כי הוא לא מקבל יותר מדי תשומת לב כמו שצריך להיות. ההצבעות תתחילו בקרוב, מקווה מאוד שתבחרו בי, בהצלחה לכולם.